את חושבת כמו ישראלית. זה בסדר, אנחנו משווים חיי עד החיים. שם זה לא הסיפור. אני רוצה להגיד לך, כבר אמרתי את זה יותר מפעם, אם יישאר חמאסניק אחד, קטוע רגל וקטוע יד, וביד השנייה נותרו לו שתי אצבעות, הוא יעמוד על גג של מסגד הרוס ויעשה וי והוא ניצח. למה? כי הילדים שלו ימשיכו, והנכדים שלו ימשיכו. כי הוא נשאר, הוא שרד. ולכן זה תמימות הניצחון. צריך להבין פה, זה ראש אחר, זה קריטריונים אחרים לניצחון אבל הנה אנחנו רואים, אבל כן חמאסניקים נכנעים. זאת אומרת, יש חמאסניקים שנכנעים. כמה לא נכנעו? וכמה נמצאים עוד במנהרות? תגיד לי אתה, לצאת החוצה עם כלי נשק אלפים רבים. בשביל לפצץ אותך? זאת אומרת, הסיפור הזה זה לא מה שרואים היום. פה הם רואים הרבה קדימה. אבל גם אנחנו רואים הרבה קדימה, סליחה. למה אנחנו מדברים על עם הנצח ועל הדרך הארוכה ועל הילדים שלנו שעוד ימשיכו להילחם? האמריקאים ייתנו לך גב לתמיד?